שלום חברים, אני הגר שטייגמן, ההופעה מהגליל, והיום נכין סלט עם ויניגרט ענבים. סלט קליל, כיפי, רענן ומקורי, שיהיה לכם כיף גם לאכול בבית וגם להגיש לאורחים שלכם שיגנבו מהסלט המגניב הזה. אז מה יש לנו היום בסלט? בואו איתי. יש לנו עולש מהמם שקניתי מהירקן. אם אתם לא משיגים עולש, כי זה בעיקרון של החורף, לא נורא, כי תראו מה עוד יש. יש חסה, חסה אדומה, חסה ירוקה. אנחנו היום נשתמש בקיווי המהמם הזה, שכמו שאתם רואים זה קיווי קצת יותר בהיר והוא פחות נושך, מה זה כיף איתו. יש לנו פקנים, ואנחנו נכין ויניגרט ענבים. ניקח את העולש, ונפרק אותו ממש עם הידיים, גם הגבעולים טובים, אם הם עבים מדי, אז אפשר לזרוק לקומפוסט, אבל אם זה לא עבה ונראה לכם שזה לא אתגר ללעוס, אז גם אותם, ככה פשוט חותכים הידיים, לחתיכות גסות, חסה אדומה איזה מהממת, באותה צורה אני משאירה את העלה שלם, חסה אדומה מאוד מאוד יפה בסלט, עלי חסה ירוקים, פשוט חוצה אותם לחצי, יש פה כמה סוגים, יש פה חסת קיץ, אייסברג שהצלחתי לגדל בגינה באיזה פינה מוצלת. עכשיו נכין את הוויניגרט. יש לנו כאן מיץ ענבים, חומץ בן יין אדום, שמן זית, מלח פלפל, עשיתי הפוך כרגיל, ודבש. אז יש לי כאן מיץ ענבים, שחטתי ענבים, אם אין לכם מסחטת מיצים, אתם יכולים פשוט למאוך את הענבים או לטחון את הענבים במטחנת בפוד פרוססור, לסחוט אותם בבד חיתול או במסננת, ואתם פשוט תקבלו מיץ נהדר. ואם אין לכם, פשוט תקנו מיץ ענבים בסופר. נתחיל מהדבש. נכניס את הדבש לתוך הצנצנת, דבש דבורים איכותי ביותר, חומץ בן יין אדום. בפנים, שמן זית, בפנים, קצת מלח, פלפל, עם מזלג, כי זה יותר קל למוסס את הדבש עם המזלג. ערבוב, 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 צ'יק, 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 צד שני. הדבש נמס לגמרי, ובוא ניתם. וואו, הקצוץ כזה קל מהחומץ, טעים, מתוק, ונגרט מתוק. עם השמן זית, מלח פלפל, תוסיפו לפי הטעם שלכם, אני אוהבת קצת. הסלט שלנו, ניתן פה עוד איזה ניעור קטן, ונשקה את הסלט. לא צריך הכל, במידה, אתם לא רוצים שזה ישחה שמה. וחבר'ה עם הידיים, כן כן, נערבב וניתן לכל העלים, ככה. לגעת ברוטב היפה הזה, אתם תלמדו, אתם תכירו אותי, אני כזה לפעמים אוהבת לסדר דברים במקום. אני שמה את העלים, ככה, בצורה כזאת, אני אוהבת שהאדומים שרואים אותם שהם למעלה, אני חושבת שזה יפה. הקיווי שיהיה בחוץ, יפה. הקיווי הלבן הזה הוא פשוט טעים, מאוד ממליצה לכם לחפש אותו. בשוק כי הוא ממש טעים, הוא ממש כיפי והוא שונה מהקיווי הירוק, אני לא יודעת בדיוק. מי שיודע מה זה הקיווי הזה, בבקשה שיכתוב למטה, כי אין לי מושג איך קוראים לו, אני פשוט מאוהבת בו. קצת פקנים, מפזרת, למה קצת? מפזרת. אוקיי, הגיע הרגע, זמן לטעום. פקן. חברים, אתם רוצים לדעת שאת הוויניגרט אתם שמים רגע לפני שאתם מגישים את הסלט. אחרת, החסה שלכם תנבל. אז רגע לפני ואז מגישים. זה החוקים של הסלט הזה. ותודה רבה שצפיתם. אם אהבתם, תלחצו על הלייק ותירשמו לערוץ כדי לקבל עוד מתכונים בחינם. נתראה בסרטון הבא.